Today is the 21 in December 1995. The survivor is Yitzhak Shidlo. As an interviewer, Moshe Granot, in the city in Haifa, Israel, in the Hebrew language. Cassette number one. Boker Tov. Boker Tov. אני אבקש את שמך המלא. שידלו יצחק. שמות אחרים יש לך? של ההורים. שלך? שלי לא, שידלו כן. יצחק. כינוי איזשהו, שם כינוי? לא. גם לא, כן. מובן. התאריך הלידה שלך, בבקשה, המדויק. 11 לינואר 1925. כן, וכיום אתה בן... 70. בעוד חודש אני אהיה 71. 71. ואיפה נולדת, עיר וארץ? נולדתי בפלוינסק, בפולניה, עיר פלוינסק. והמיקום? המיקום. המיקום זה בערך 70 קילומטר מוורשה, או 35 קילומטר ממודלין, מחנה הצבאי הפולני הגדול. ותועיל כעת לספר את סיפורך. ובכן, העיירה שלנו זה עיירה שרוב האוכלוסייה הייתה יהודית. היו בה כשמונת אלפים יהודים. ורוב החנויות היו בידי היהודים. הפולנים בדרך כלל היו עוסקים בכפרים בסביבת פלוינסק. בחקלאות, והיו מוכרים את התוצרת, היו באים פעמיים בשבוע לפלוינסק ומוכרים את התוצרת החקלאית שלהם. אבא שלי, יחד עם אחיו, שקוראים לו גם כן שידלו יצחק, היה לנו מנסירה, ואנחנו היינו מביאים עצים ממזרח פולניה, ששם היו יערות, והופכים את זה לקרשים ועמודים כדי לבנייה. מצבו הכלכלי של אבא שלי היה בין העשירים בעיירה. אמא שלי היא ממשפחת נחמנוביץ'. אח שלי קוראים לו ברוך שידלו. אחותי קוראים חנה שידלו. אח שלי נולד ב-1922 והאחות שלי ב-1929. בעיירה שלנו היו ליהודים שלושה בתי ספר, שניים בעברית, אחד מהעברית זה היה של חלף, קראו לזה, זה היה מנהל הבית ספר, בעל הבית ספר, והבית ספר השני בעברית, בית ספר תרבות, שאני הלכתי שמה, וגם אחי למדו בבית ספר תרבות. שנינו גמרנו את בית ספר תרבות. אחותי למדה בבית ספר לפולנית, אבל רק בית ספר של יהודים, כי לפולנים היה בית ספר בפולנית לחוט. אני גמרתי בית ספר תרבות, אבל עברתי, הייתי צריך שנה להתכונן כדי לשפר את הפולנית שלי, ולכן אני עשיתי בחינה שיקבלו אותי ועברתי לכיתה שנייה, ככה שלא למדתי בגימנזיום, אלא רק עברתי את הבחינות, ובינתיים פרצה המלחמה. הייתה סיבה, סליחה. שלא למדתם יחד עם הפולנים? זה ככה הוכתב, ככה לא, זה... לא, הפולנית שלי, שיצאתי מבית ספר עברי, הייתה חלשה מדי כלפי הגימנזיום שהיה פולני. אחי למד בבית ספר, גם כן בבית ספר, בגימנזיום הפולני, ובכיתה שלישית הוא הפסיק ללמוד, כי הוא היה בן יחידי בכל הכיתה. בנות היו כ-10 בנות יהודיות, אבל בנים הוא היה,
והפולנים היו מציקים לו, נותנים לו מכות לפעמים, וזה הביא אותו שהוא לא רצה להמשיך יותר ללמוד בגלל זה שהוא היה בן יהודי אחד והגיש מאוד לא נוח. ובכן, אמרתי שלנו הייתה מנסירה ומצבו, אבא שלי נחשב בין קבוצת העשירים בעיירה. היו לנו עוד שותף אחד, והיה לנו מנסירה, והיו לנו שלושה מגרשים עם עצים. ככה שמצבנו הכלכלי היה בין הטובים. אנחנו בקיץ, היינו כל קיץ כשבא החופש, היינו נוסעים לכפר בקרוב לפלוינסק, שקראו לו קוחרי ז'דובסקי, זאת אומרת קוחרי יהודי. ששם פעם היו הרבה יהודים בכפר הזה ונשאר השם קוחרי היהודית. מה זה הקוחרי? סליחה? ככה קוראו לו זה קוחרי, לא יודע מה הפירוש המילה. לא ידוע לא יודע מה הפירוש המילה. אבל שם מצאנו עוד שני יהודים שהיו להם מגרשי, שהיו להם שטחים עם חקלאות, גם מכולת. אבל שם הפולנים היו בונים במיוחד כאלה בתים קטנים מעץ כדי לקבל אותנו בקיץ, ותשלום כמובן עבור השימוש בזה, וזה נתן להם הטבה במצבם הכלכלי. זה בערך מה שנוגע ל... ובכלל האוכלוסייה היהודית אמרתי שהיא הייתה יותר גדולה מהפולנית, והפולנית יכלה להיות מקסימום 6,000, מקסימום. וכמה יהודים היו? ויהודים ניקח? אני מעריך כי יש 8,000 יהודים. ורובה הייתה קשורה בארץ ישראל, כי היו לנו כל המפלגות הציוניות. בין התושבים שבעיירה שלנו היה גם בן גוריון שנולד שמה, אחיו אברהם גרין, אשתו היא אחות של אמא שלי, ככה שאח של בן גוריון הוא דודי. הם שניהם הספיקו לבוא ארצה לפני פרוץ המלחמה, ושניהם כבר אינם, הגיעו ל... נו, הנה, כבר לא חיים. אתה פגשת את בן גוריון, תרשה לי? פגשת אותו עוד בחול? את בן גוריון פגשתי, זאת אומרת, ראיתי אותו, יותר נכון, ראיתי אותו בשנת 32. הוא בא לביקור אצלנו בפלוינסק, ואז ראיתי אותו, אבל הוא היה מלא אנשים, אי אפשר היה להגיע. אני אפילו זוכר, נדמה לי שמביתר עשו לה הפרעות בקידום. שרצה להתקדם בשטח. אחר כך הייתה לי משפחה גדולה בפלוינסק. לדוד שלי היו 5 ילדים, בן ו4 בנות, שאחת נשארה בחיים ועברה את אושוויץ כמוני. מי זה הדוד? מה שמו? הדוד שמו גם כמוני יצחק שידלו. מצד? הוא היה שותף לעסקים עם אבא שלי. מצד אבא הוא דוד או מצד האמא? פה היה קרבה כפולה. האמא שלי והאמא של הבנות, זה שתי אחיות, אמא שלי ואמא של יצחק שידלו, זה שתי אחיות, ואבא שלי ויצחק שידלו, זה שני בנים. שני בנים לקחו שתי בנות, ככה שהקרבה הייתה כפולה. וככה כל העסקים, כל הדברים, כל הבילויים, כשהיו, אז היו כאילו במשפחה אחת. והם גם יחד עזבו בתקופת המלחמה את העיירה פלוינסק, ברחו בגלל בעיות הגרמנים, ברחו לוורשה. גם שם היו לנו עסקים משותפים. מתי זה היה שהם ברחו לוורשה בגלל הגרמנים? זה היה בהתחלת 1940. כי התחילו, הגרמנים התחילו
התחילו להתנקש, לא להתנקש, אבל לעשות צרות לאלה בעלי הרכוש. לאנשים הפשוטים בינתיים נתנו להם נוחה, אם לא עשו איזה עבירות. אבל לאנשים בעלי האמצעים התחילו, כי מה קרה? ברגע שנכנסו הגרמנים, לקחו תקף את המנסרה שלנו בשלק, בשלק בגרמנית, זאת אומרת, לקחו את זה, כי היו צריכים עצים, הפולנים, הצבא הפולני כשנסוג, שרף איזה קשרים, וקשרים בנחלים קטנים, ואז היו צריכים עצים, לכן תקף נכנסו, וגם הכריחו את אבא שלי ששם ישגיח על זה, למרות שכסף הוא כבר לא קיבל, והיה קשה מאוד להתקיים שמה, ואז החליטו ונסו כמה פעמים לוורשה לחפש מקום איפה שאפשר יהיה לגור. בסופו של דבר, בהתחלת 1940, או בסוף 1939, בסוף, עברו לוורשה, ובהתחלה ניסו... עברתם, הכוונה. מה? עברתם. עברנו לוורשה. כן. אספנו את כל הדברים האלה, ממצנו על העגלה שהייתה, כי היו לנו גם עגלות וסוסים בתוך הזה, והעברנו את זה לוורשה. בינתיים אבל לא הייתה פרנסה. בוורשה למשל בהתחלה, אני, אחי ואחותי, היינו הולכים, עמדנו בתור כדי לקנות סיגריות, כי לא מכרו יותר מאשר כמות מסוימת לכל אחד, ואחר כך היינו מוכרים את זה, כדי להרוויח כסף, כי אנחנו לא ישנו. ואחר כך הייתה גם קצת הכנסה מזה שהכריחו את היהודים לבוא, נדמה לי פעם בחודש, ליום עבודה בשביל הגרמנים. והיות והיו צריכים, אז אפשר היה לשלוח מישהו אחר במקומם. אז אני ואחי היינו הולכים, וזה שוב פעם נתן לנו הכנסה קטנה, אבל נסענו קיום. אז ב... מתי זה התחיל שהייתם צריכים לתרום יום עבודה, כפי שאתה אומר? אם אתה זוכר. זה היה תקף בהתחלה, ועוד זה היה בהתחלת 1940. אז מזה אנחנו הרווחנו, אבל לא, אי אפשר היה הרבה. אחר כך החליטו על ידי, על ידי מכירים מה... שהיו גם כן עוסקים בבעיית עצים, שאפשר להביא עצים מחוץ לוורשה, והיו מביאים את זה, רכשו מגרש, לא קנו, רק בתשלום, מגרש ברחוב נובוליפקי, 43 נדמה לי, ולשם היו מביאים את העצים, ואני יחד עם אחי ועוד חבר למדנו לנסר עצים. ככה שנוסף לזה שאבא שלי היה שותף עם אחיו, אנחנו היינו מנסרים את העצים גם אצלנו וגם אצל בעלי מגרשים עם עצים או חנויות עם עצים בוורשה, וזה נתן לנו הכנסה די טובה. וזה היה, זה ממש נתן לנו את הקיום. גם זה מה שאבא הרוויח במגרש עם העצים שהיו מוכרים את זה. ואנחנו היינו הולכים גם אצלנו, הספקנו גם אצלנו וגם אצל אנשים פרטיים. וזה נתן לנו ממש את הקיום, ככה שלא סבלנו רב. בהשוואה שרוב האנשים שהגיעו לוורשה, היו, לא היה למה להתקיים, ומי שהיו לו הרבה בגדים היה כל פעם מוכר משהו. משהו מעניין שראיתי מכירה פעם אחת שאני צריך לספר, זה משהו מעניין, שאיך היו מוכרים? היו מוכרים את זה ברחוב. אז נוצרה קבוצת גנבים, נגיד להם, שנניח שיהודי בא עם זוג נעליים למכור, אז אחד אמר, הוא רוצה לראות אם זה טוב, בינתיים עמדו על ידות כמה חברים, והוא הראה להם, ובינתיים הראשון והשני שהסתכלו היו
דוחפים את, את האיש שבא למקור, וזה ברח ממנה לי. לא יכול היה לצאת מהמעגל. לא יכול היה לצאת מהמעגל, וכך היו גונבים את הנעליים. זה אני לא יכול לשכוח, כי אני עמדתי במיוחד, רציתי לראות איך הבעיה הזאת נפתרת. וזה היה בערך החיים בוורשה. אני אבקש משהו לשאול אותך. כן? אתה הזכרת שמצב משפחתכם היה למעלה מהממוצע, נאמר כך. בפלויש, מבחינה, לפני המלחמה. כן, כלכלית. האם ההבדלים, היו הבדלים ניכרים ביניכם, נגיד, לבין משפחות שמצבם הוא לא היה טוב באותה מידה? בפלויש. ואיך זה התבטא? כן, בפלויש. עובדה היא שרוב הנשים, שרוב היהודים שברחו בהתחלה לוורשה, היו יהודים עמידים. שהיה להם, מי שלא היה כסף לא יכול היה לנסות אפילו לעבור. הרי היה צריך לזכור דירה ולשלם כסף ולחפש עבודה, וזה אנשים מבוגרים שלא יכלו להתחיל בזה. אז זה היה ממש כמעט בלתי אפשרי. או שבחורים צעירים, בחורים צעירים יכלו יותר טוב להסתדר. בוורשה אפשר היה גם לבלות יפה. כשאני באתי היה תיאטרון ברחוב פאביה, ואני זוכר שהלכתי שם כמה פעמים. אחר כך היה עוד תיאטרון ברחוב ג'לנה מפינת חלודנה, שאני נדמה לי שקראו לתיאטרון הזה לזזל. האם זה, אני לא בטוח, ככה נדמה לי שקראו לו, והופיע שם השחקן שהופיע בסרט יידל מתנפידל. בתור, אתם זוכרים את הסרט יידל מתנפידל, סרט ביידיש היה שכולם מכירו אותו. שמעתי את השם, מי זה השחקן? אז זהו, אני לא זוכר את שמו, אני רק זוכר שהוא שם הופיע עם, בתיאטרון הזה. יצחק, תרשה לי עוד שאלה. האם זכורים לך חיי התרבות, או יותר נכון, חגי ישראל, האם חגגתם אותם בקרב המשפחה? האם זה זכור לך? אנחנו, אתה מתכוון מלפני המלחמה או גם מלפני, כן, מלפני המלחמה. לפני המלחמה, בטח שחגגנו, ראשית כל הבית ספר תרבות נתן לנו חופשות. המשפחה שלי לא הייתה דתית, אבל שמרה על מסורת. אבא שלי היה הולך כל שבוע בשבת להתפלל. אנחנו הילדים ככה התחמקנו מזה. ורוב היהודים באמת הלכו להתפלל. החנויות היו סגורות בשבת, ככה ששמרו על מסורת. אחר כך העיירה הייתה מאוד ציונית. אני, כל משפחתי, משפחת שידלו אני מדבר, כי הייתה לי גם משפחת נחמנוביץ' מצד אימא. שלוש בנות של הדוד שלי היו בנוער הציוני, כי הם היו, היה הבדל גדול בין אני ואחי לבין בני דודים, אז הם היו לפנינו במפלגה, במיוחד בנוער הציוני. יש לי גם תמונה מהמקומות האלה. ואני כשראיתי פעם היה אצלנו בחג שהנוער היה מטייל, איך קוראים בחג, שהיו יוצאים עם קשתות. ל"ג בעומר. ל"ג בעומר, שהייתי בגיל 9, ול"ג בעומר היה טיול יפה של הנוער הציוני עם חולצות יפות, ואני אמרתי שאני מוכרח גם כן להצטרף, ובגיל 9 כבר הצטרפתי לנוער הציוני, ואחי כבר היה אז בנוער הציוני. הבדודה שלי אחת ובדודה שנייה גם כן היו בנוער הציוני. אבל שם אחרי שנתיים בערך חל פילוק בנוער הציוני העולמי לגרוסמניסטי. ואחרי הפילוק הזה הקן שלנו התפרק, והנוער הציוני הפסיק להתקיים
אצלנו. אני, שכבר התרגלתי, ובמיוחד לשולחן הפינג פונג שלהם, ואני נורא אהבתי לשחק פינג פונג, עברתי לביתר, יחד עם כמה חברים עברנו לביתר, ולביתר היה לי הרבה יותר הנאה. למה? כי כן של הביתר היה בדיוק על יד הבית ספר שלנו. וזה גם באותו החצר שגר בן גוריון. אבל העיקר שהקן היה, ואני קיבלתי מיושב ראש הקן מפתח נוסף, ככה שאני הולך מבית ספר, במקום לבוא מהר לעשות שיעורים בבית, הייתי נכנס לקן ומשחק פינג פונג. ושיחקתי הרבה מאוד, מאוד הצטיינתי בזה. אני גם בארץ קיבלתי מדליה בחיל אוויר, שקיבלתי מקום ראשון במחנה שלנו, בפינג פונג. ואני הייתי גם כדורגלן. לביתר הייתה גם, חוץ מזה שהם שיחקו בכדורגל, בקבוצה יהודית, נגד הפולנים, קבוצה הייתה אצלנו קבוצה פולנית וקבוצה יהודית. אז לנוער עשו גם כן קבוצה, ואני הייתי גם כן בקבוצה הזאת, בקבוצת כדורגל, בתפקיד של... באלה שהלכו קדימה, חלוץ, לא על יד השער. חלוץ או מקשר, חלוץ אני אומר, או מקשר. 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 נו מה, עוד אספר לך על פרוינס. איך היו החיי יום-יום? משחקים עם חברים, עוד תספר בבקשה על הביתר. הביתר זה גם היו, גם בביתר גם למדתי ריקודים סלונים. כי הבנים והבנות היינו יוצאים לפני הקן, מוזיקה לא הייתה, אז היו שרים שירים, והתחלנו ללמוד ריקודים סלונים. הבעיה הכללית של העיירה היה בזה שרוב היהודים היו חייטים, סנדלרים ונגרים. והנוער, לא הנוער, הצעירים שגיעו לשנות ה-20-21 אחרי שירות בצבא הפולני, פשוט לא היה להם מה לעשות. לעבודות בנייה לא הלכו, אולי צבאים כן היו. צבאים כן היו, אבל לא היה להם מה לעשות, ואני זוכר איך שהם היו מסתובבים בשוק של העיירה, מסתובבים, הולכים, מדברים ומדברים ביניהם גם שני בני דודים שלו, ולא היו להם, לא הייתה להם תעסוקה, כי כמה צריך היה הסנדלרים. לכן גם חלק גדול מהנוער באמת הגיע ארצה. יש הרבה הגיעו ארצה ויש גם כאלה שחזרו, אני הכרתי גם כמה אנשים שחזרו אחר כך שפה הם היו צריכים לעבוד. אחד סיפר שעסק בהרכבת מדרגות ולא היה יכול לעמוד בזה, ואבא שלו היה סוחר תפועה, אז חזר הביתה ולא היה, ועזב את הארץ. והבחור הזה היה לצערי עליו, עבד במשריפה באושוויץ. אחר כך, כשגירשו את היהודים. תגיד בבקשה, יצחק, היות ואנחנו עכשיו במהלך חג החנוכה. כן. האם תוכל לזכור גם את חג החנוכה בעיירת הולדתך? אני זוכר איך שהדלקנו את הנרות ואמרנו את הברכות. זה כן. זה כן, אבל לרוץ אנחנו לבית כנסת אני לא זוכר. מי שהיה דתי מאוד, זה למעשה שלא אמרתי לך, שסבתא שלי מצד אמא והסבא גרו יחד איתנו בשנותיהם האחרונים. הסבתא מתה כשהייתי אולי בן 4-5, והסבא נשאר. הסבא שלי היה דתי מאוד, ויש לי תמונה שלו, והוא היה, קרא, נדמה לי כי 40 שנה היה קורא מספר התורה בשבתות בבית כנסת. זה לא היה שם בית כנסת אחד. היה בית כנסת גדול, הלכנו לבית כנסת החדש.
ושם גם כי היינו הולכים הילדים, אבל לא יודע אם התפללנו, אולי עד גיל 10 אולי הייתי קצת מתפלל, אחר כך כבר לא עניין אותנו, אבל מסחר או עבודה זה לא היה, משחקים כן, משחק כדורגל או שחייה בנהר, זה כן היה. עכשיו יצחק, תוכל לספר, אם זכור לך, סימני האנטישמיות, גילויי האנטישמיות הראשונים, מתי, היכן ואיך זה התבטא, כיצד? גילוי אנטישמיות בקנה מידה גדול, לא, אבל שהפולנים לא אהבו את היהודים, זה ברור. משום שגם מצבם של הפולנים, מצבם הכלכלי היה יותר ירוד. הנה למשל, אצל אבא שלי, רוב העובדים היו פולנים. תמשיך. או כמעט כולם היו פולנים, ושכרם היה די נמוך באופן יחסי, ככה ש... ואני אפילו זוכר שאמרו לאבא שלי, עיקרים שהיו קונים אצלנו, אז הם קראו לפעמים לאבא שלי פריץ. בפולנית זה היה, שכחתי את המילה, קראו להם, היות והוא הרי לא היה פריץ, אלא היה לו כסף, אז זה כבר הביא אותו לדרגה גבוהה. אבל הפולנים לא אהבו, אני חושב שלא הייתה אנטישמיות יותר גדולה מה שהיה בפולין בהשוואה לארצות אחרות. האנטישמיות הגדולה ביותר ביהדות אירופה זה היה של הפולנים. האם אתם חששתם או הערכתם שמאנטישמיות הזו יכולה להביא ליותר מאשר גילויי שנאה או דחייה? האם היה חשש, אני אומר? לא, שיכול היה להיות, אני לא יודע אם חששנו מזה. הרי השלטון הוא לא היה אנטי בצורה כזאת כמו השלטון הגרמני. ככה שהפחד הזה אז, אבל אני ראיתי אחר כך, ראיתי כמה שהפולנים עזרו לגרמנים בהכחדת עם ישראל בכל המקומות. אנטישמיות היה בדמם, אבל לא ראיתי אצלנו משהו, אולי אני פעם או פעמיים קיבלתי כמה מכות מצעירים כמוני, ואת זה שהם תפסו אותי לבד, והנה, את אושית, זה יהודי. מבלי שתהיה פרובוקציה מצדך לא, כמובן. לא, אולי רק עברתי במקום שהם עברו. עובדה היא שהבית ספר לפולנית, היו שני בתי ספר, אחד רק בשביל פולנים, זה כבר מראה שהיה... אולי לפני שנים היו נדמה לי ביחד. יכול להיות, כשאני הייתי עוד תינוק, אז הם היו ביחד, אבל אחר כך היו שני בתי ספר... הייתה הפרדה. הפרדה. למה אתה חושב שהייתה הפרדה? שהיית תינוק? עוד לא הייתה. לאחר מכן הייתה הפרדה? לכן, אני זוכר כשהייתי, אז היו בבית ספר ביחד. בבית ספר הפולני. ואחר כך, למעשה את הבית ספר השני בנה דודי, יצחק שידלו. הוא בנה וזה, והוא היה בעל הבניין. וזה גם הגדיל את הכנסותיו. אבל הוא היה צריך יותר הכנסה מה שאנחנו. כי הילדים שלו היו כבר מבוגרים, כבר היו בשנות, כבר שני ילדים התחתנו, והם גם כן כולם גמרו את הגימנזיום, אבל לא בפלוינסק, אלא גמרו את הסביבה. טוב, אנחנו נמשיך. יצחק שידלו, the place is Haifa in Israel, 21 in December 1995, tape number 2. בבקשה יצחק. דיברת על... נתחיל? אבל מה באנגלית?
תספר בבקשה בעברית. תמשיך, תמשיך. ובכן, ב-1942, עכשיו על המחנות. כן, כן, בסדר. ועוד? התחילו, הגרמנים התחילו בוורשה לאסוף יהודים ולהביא אותם, להביא אותם לאומשלג פלט ברחוב ג'יקה, ושם היו מכניסים אותם לרכבות ומובילים אותם לטרבלינקה. מובילים אותם לטרבלינקה שבאזור לובלין. בהתחלה אנשים לא ידעו לאן שבאים, היו אומרים להם שהם לוקחים אותם לעבודה, אבל שכנה שגרה על ידינו בב, הייתה שם בסביבה וחזרה לוורשה וסיפרה לנו ששם הורגים את היהודים. השיטה שבהם היו אוספים את האנשים, הם היו סוגרים, וכל הפעולה של איסוף אנשים נעשה על ידי שוטרים יהודים. הם היו מקבלים מכסה של מספר האנשים שכל אחד צריך להביא, והיו בשביל זה סוגרים רחוב או שני רחובות. היה לי במקרה אחד שעשיתי חשבון לא נכון, ברחוב גינשה, הייתי בדיוק, חשבתי שהם סוגרים רק רחוב פאביה, הייתי וראיתי שהם מתחילים לסגור את הרחוב הזה, התחילו להיכנס ואני ברחתי מהבית, זה לא היה הבית שלי, זה היה הבית של מישהו ריק, ולפני הבית היה שטח שהיו שם צמחים, היה שם גידלו סלק אדום, ואני רצתי מהר לתוך השטח הזה והתחלתי עם הידיים לחפור כדי שהגוף שלי יהיה יותר עמוק ושלא יראו אותי. מה שכן ראיתי, ואני הייתי מסתכל, אותי לא ראו, עובדי שלא מצאו אותי, והם היו הולכים מדירה לדירה, ומדירה אחת ראיתי שתי נשים שקפצו מקומה שנייה ולא יכלו לקום יותר, אבל האלה שחיפשו שמה היו דווקא במדים, ואני חושב שזה היו או ליטאים או אוקראינים, כי המדים שלהם לא היו מדים בצבע של הצבא הגרמני. פעם שנייה שהייתי בתוך המגרש של האבא שלי, שם של העצים, ואני סגרתי, הדלת הייתה סגורה ואף אחד חוץ ממני שם לא, אני הסתתרתי שם בין העצים, ראיתי ששוטר אחד עולה על הגדר ומנסה לעבור אליי, אז שם היו, הרי זה היה, היו שני גדרות, היו שם גדר, אני קפצתי על הגדר השנייה, עליתי, כי אני ידעתי לטפס, והיה איתי תמיד סכין גדולה בכיס, הוצאתי את הסכין והראיתי לשוטר שהיה על הגדר הראשונה, הראיתי לו, במקרה והוא מתקרב אליי, אני פוגע בו, והוא מפחד עזב אותי וככה נשארתי במקרה זה ולא תפסו אותי. בן כמה היית אז? תזכיר בבקשה. ב-42... 17. הייתי בן 17. מה שכן סבלנו בהתחלה מזה, זה היה אח שלי. אח שלי היה בלונדיני. והיה חוצפן גדול, הוא היה אפילו בזמן שעשו, קראו לזה אובלבה בפולנית, שעשו את זה כדי לפתוס אנשים, הוא היה הולך ברחוב בחוצפה, והם כולם חשבו שהוא פולני, שהוא לא יהודי. ואני זוכר שפעם אחת, אמא התחילה לבכות, אז אני התחלתי לתת לו מכות, למה שהוא עושה את זה לנו, למה הוא עושה דבר כזה, הרי אפשר לתפוס אותו. אבל הוא היה הולך ומעניין שלא תפסו אותו, לא נקשו אליו. הוא היה ממש שרות בלונדיניות וביטחון. בכל אופן, מתי שאני עזבתי את ורשה,
הוא עוד היה שם עם המשפחה. החיים נעשו קשים מאוד בתקופה הזאת של שנת 42, כי כל פעם ראיתי גם פעם אחת בטרנספורט שני בני דודים רחוקים שלי, שתי נשים, אמא וביתה, שנסעו יחד כבר בתוך לכיוון הזה. מה שאני רוצה לספר זה המקום שהיו מעלים אותם לרכבות, את היהודים לרכבות, וקרה מקרה שאני יחד עם אחי לקחנו בגלה והעברנו מישהו מחלק היהודי, מחלק היהודי שבגטו לחלק כמעט פולני של מכיר שלנו, ואני חשבתי שלא יפגעו בנו. פתאום כשהגענו לא רחוק משם יצאו חיילים שקראו להם יונאקי, היו חיילים שוב פעם במדים אחרים, חיילים פולנים, ולא רצו בשום אופן לעזוב אותנו, לקחו מאיתנו את הגלה עם כל הציוד שהיה עליה, והעלו אותנו יחד עם כל האנשים שתפסו אותם, והביאו אותנו לאותו אומשלג פלאץ, שהם היו מיועדים למחנה ריכוז. מה שהיה שם שלא יאומן, שם כשגענו, אנחנו הרי האמנו שהולכים והורגים את היהודים, שולחים אותם למחנות. אז ניסינו לבוא, כי מסביב למגרש הזה הייתה חומה, ועל החומה ישבו שוב פעם החיילים האלה, הליטאים או הלטאים, כי הם היו באותו צבע של מדים, עם נשק ביד, ושמעו שלא... פתאום ראה שם שוטר יהודי שאנחנו מתקרבים, שאנחנו מנסים להתקרב לגדר, ויים עלינו ונתן לאחי מכה עם המקל, ואמר לנו שאנחנו נלך ישר לרכבת שממלאים את הנשים. ואני ואחי הלכנו לרכבת, שם בדרך הצטרף אלינו עוד בחור אחד. ואנחנו מגיעים לקרון שכבר רצינו להיכנס, אבל ראינו שהוא מלא, אז המשכנו, והבחור השלישי שהוציא, הציא איזה נייר, והחזיק אותו ביד, והתחלנו ללכת בכיוון ההפוך מה שהם אמרו לנו. הבחור הזה הראשון, אחריו אחי בשורה אחת, על יד, זה... לאורך הרכבת. מה היה הנייר הזה? מה זה היה משהו לסימון? כלום, כמעט כלום. בנייר, והלכנו, ובמרחק של איזה 30-40 מטר, מאיתנו היו שם כמה קצינים גרמנים שעסקו כנראה באיזשהו רישום על יד, עם שולחן קטן, ואנחנו עברנו על ידם, ואיש לא עצר אותנו. זה ממש עד היום לא יאומן, לא עצר אותנו, לא בדק. בצד, במגרש הזה שאספו את היהודים, עמדה קבוצה של אולי איזה 30-40 איש יהודים שהם היו מועסקים על ידי הגרמנים. זה היו חייטים, זה היו ברובם חייטים שהם היו תופרים להם מדים, ואחרי שגמרו את כל האיסוף ואנחנו נכנסנו לשורות כאילו אנחנו שייכים אליהם, ואיש מהגרמנים לא בא, לא בדק אותנו, ואחרי שגמרו את... יום או שזה היה שעה יותר חשוכה? לא, זה היה באמצע היום. קשה לי להאמין שזה באמת קרה עד היום הזה. והצטרפנו אליהם, ואחרי שגמרו את הרכבות, נתנו לכל הקבוצה הזאת לצאת בלי לבדוק ניירות או משהו כזה, ואנחנו הצלחנו לצאת חיים מתוך כל התפיסה הזאת של זה. זה פשוט... קשה להאמין, זה לא חוכמה, זה ממש עניין של מזל. ואחר כך חזרנו הביתה. ואז יום אחד הגיע לוורשה, הגיע בחור, גבר אחד, שהחברה שלו קראו להם בוטקה, הם היו גרים יחד באותו בית בשרה,
אנחנו, בית אחרי ילד בית, אבל לא זה, לחברה הזאת של הבחור הזה, היו חלק מהמשפחה בוורשה, ביניהם בן אולי בן 10, בת בגילי, ככה בת 14-5, והוא בא במיוחד עם מבריחים כדי להביא אותם לעיירה פלוינסק, כי בפלוינסק עוד לא היה אז העניין הזה, הגירושים עוד לא היו אז. והוא ביחד איתם ונודע לנו על המקרה הזה, והוא הציג אותנו לפני המבריחים האלה, המבריחים גם כן יהודים, אחד מהם שמו היה סלווה אברהם, והם דרשו כסף, אז אבא שלי הציע, היה לו שעון זהב, אבא שלי הציע להם שעון זהב עבור זה שיעביר אותנו גם כן לפלוינסק, כי זה היה המקום הצלה היחידי בכל אופן בתקופה הזאת, שבינתיים לא היו הורגים ולא היו מעבירים למחנות. ואז החלטנו שאח שלי ילך, יותר כסף לא היה לנו, הם היו אולי לוקחים עוד אחד. אבל אחר כך דיברנו, בסופו הוחלט שאני אהיה, אצטרף לקבוצה הזאת, לשלושת הילדים וזה שבא יחד עם המבריחים, והם יעבירו אותנו חזרה לפלוינסק, כי בפלוינסק היו הרבה יהודים שבאו מעיירות קרובות, ולא היו להם אפילו ניירות, ויכלו להחזיק מעמד. ובכן, קבענו יום ליציאה, ואיך לצאת מגטו ורשה, אז שוב פעם שילמנו, היו יהודים שעבדו בהוצאת הפסולת, פסולת הלכלוכים, היו מוציאים מהגטו, מהגלה, הוא היה ממלא, והוא היה מוביל את זה שם, בצד הפולני היו בורות ושם היו שופכים את זה. אז הוא קיבל אותי בתור עוזר, הלבישו אותי כאילו אני גם כן עובד בזה, ויחד יצאנו את גטו ורשה עם העגלה, והוא הביא אותנו שם למקום של זרקנו את הפסולת, ושם כבר חיכו המבריחים יחד עם עוד שלושת היהודים, שני הילדים והמבוגר יותר, ונכנסנו, בצד שלנו לא היה טרמווי, אבל שם נכנסנו לטרמווי כולם ביחד, והכוונה הייתה לנסוע מחוץ לעיר, והיתר לעשות חלקה בדרך כלל ברגל. כשנכנסנו לטרמווי, גוי פולני אחד הכיר בנו, שאנחנו יהודים, אז הוא התחיל לדבר בפולנית, ואנחנו אמרנו שאנחנו פולנים. אז הוא חיכה עד שהגיע על איזושהי תחנה יחד איתנו, וראה שאנחנו יורדים, הוא ירד יחד איתנו, ואמר בואו למשטרה. אז המבריחים הגיעו אליו, ושילמו לו סכום כסף, שהסתלק מאיתנו, וזה הצליח. יצחק, תרשה לי לשאול אותך, איך זכור לך גטו ורשה, איך ומבחינת ויזואלית, איך זה היה, האם אתם, זה היה מוקף בגדרות, הגטו? כן, הגטו היה מוקף, הגטו באמת היה מוקף בגדרות, אי אפשר היה לצאת, אבל ליד הגדרות שמרו גם כחיילים, חיילים זרים. לא יודע אם בכל המקומות, כי אי אפשר היה לגשת למקומות, אבל אני זוכר במיוחד על חלודנה ועל לשנו שהיו סגורים. היתר רחובות שדיברתי עליהם, זה היה יותר באמצע, לא בגבול הגטו. והיו גם קומנדות יהודים שיצאו לעבודה מהגטו, יצאו לעבודה שם באזור בשביל הגרמנים. אז זה היו קבוצות מובחרות שהם היו הולכים וחוזרים באותו שעה. במה עסקו? כל מיני עבודות, הרי היה שם שדה תעופה.
והיו כל מיני מקומות שהם הצטרכו שם לעבוד בכבישים, כל מיני תיקונים כאלה שזה... והיהודים יצאו, רובם יצאו ברצון, משום שהם שם נפגשו עם זה ויכלו למצוא קצת אוכל. ככה שהם לא שנו את זה וגם לא לקחו אותם לגירושים בקבוצות האלה. אז דווקא הם היו מרוצים, הם רצו לצאת. ומה אתה עשית באותה תקופה, במה עסקת או לא היית עסוק? אז הרי אני אמרתי, בתקופה הזאת אני עסקתי בנסירת עצים בכל, איפה שרק היית הולך מחנות לחנות, ממגרש למגרש. גם מצלם, ואנחנו בינתיים עוד, הרי היה צריך לעשות אש בתנור, היה צריך לבשל, אז עצים היו צריכים כל הזמן. מה שלא היה, מי שנשאר או מי שהיה, היו צריכים עצים, לכן היו צריכים, ואני עוד זוכר, הייתי מומחה לעץ קשה ולעץ רך. אני הייתי בוחר לעבוד בעץ קשה כי קיבלתי תשלום לפי משקל. עץ קשה היה זה יותר. והתקיימנו לא ברווחה, אבל לא מתנו מרעב, המשפחה שלי. כן, בקשר עם זה יש לי דווקא סיפור. אני זוכר שאני פעם הולך מאחי מאיזושהי עבודה של ניסור ברחוב מילה בוורשה. וזה היה הרבה מקומות ראיתי שהיו לוקחים אנשים שהיו מתים. אז היו מוציאים אותם החוצה, שמים אותם ברחוב, היהודים, מכסים אותם בעיתונים או בנייר, בדרך כלל מכסים אותם בנייר, ועל הנייר הזה היו שמים חתיכות עץ כדי שהרוח לא תוריד את הנייר, וזה היה דבר נורא נפוץ. אז פעם אחת הלכתי עם אחי עם איזושהי עבודה, פתאום אני רואה גופה ארומה. זה לא רק שהרוח הייתה, היו יהודים שהיו גונבים את העצים כי רצו לעשות אש בקיריים אצלהם. אז היה נשאר הנייר וזה היה נופל. אז ראיתי גופה ארומה ברחוב, שנינו נעמדנו והסתכלנו, מה הסתכל? אי אפשר היה להכיר אם זה גבר או אישה. הגופה הייתה כל כך מיובשת שאי אפשר היה, ועמדנו, ובשום אופן לא הגענו למסקנה אם זה גבר ואישה. זה אני כאילו רואה את זה עד היום הזה. והיו המון כאלה. וגניבות של ילדים, דברי אוכל, מהיד, מהפה. מישהו הלך ונשך אם הוא ראה שזה ילד או משהו. הנה ככה גנבו לאחותי, שאני פעם באתי מעבודה והיה לי קצת כסף וקניתי לה דובדבנים. כל עבודה, קצת דובדבנים. והיא לוקחת את השקית ואני מתחילה לכל, רץ אליה הילד וחטף לה את זה מהיד ומהפה וברח. היו כבר אז גילויי רעב? גילויי רעב? איזו שאלה, הרי אני אמרתי לך, היו המון המון אנשים מתו מרעב בתוך הבתים וככה, והיו מוציאים אותם ומביאים אותם לבית כפרות מחוץ לגטו. בטח שהמון, המון, היו, והיו אנשים שאם היה להם בגדים, כשאמרתי לך, אז בכל פעם היו, בבגד הוא קיבל הרבה כסף, בגד משומש, זה זכור. בכל אופן, אצלי במשפחה, המצב לא הגיע למצב קריטי כזה, משום שהיה לנו עוד קיום, גם זה שאני ואחי יכולנו לעבוד ולהרוויח, כי בהתחלה, לפני שהיה הקושי, אמרתי לך, הייתי הולך אפילו לתיאטרון. נורא אהבתי תיאטרון. וחוץ מזה שאצלנו בפלוינסק לא היה אף פעם תיאטרון, אז זה נורא, נורא משך אותי. הייתי מוכן יום עבודה שלם שעבדתי כדי ללכת, אבל התיאטרון אחד, אמרתי, בפאביה נסגר, והתיאטרון השני היה אחר כך, אבל גם כן נסגר, כי אנשים לא היה להם במה. לשלם והיו לבנים. אבל הייתה גם אליטה בוורשה. היו הרבה אנשים שהלכו מלובשים יפה, והייתה אז מודה, גברים התחילו ללכת במגפיים. זה גם כן זכור.
אלה שהיה להם כסף התחילו ללכת במגפיים. למה? אני לא יודע, אבל זה כבר היה מראה שהבן אדם הזה הוא בעל רכוש. אתה מדבר על אליטה, אז זה גם מקרב היהודים. מקרב היהודים, אני מדבר רק מקרב היהודים. תמשיך בבקשה. כן. תמשיך? ואז כשהגיעו הכל, ראינו שאין לדבר הזה שינוי, אלא נעשה מיום ליום יותר רע, יום יום מוציאים יותר אנשים, וכל הפעולות האלה של שליחת אנשים, זה הכל היה בידי היהודים שהם עבדו בגסטאפו, והם חשבו שהם יצאו מזה ושאותם בהם לא יפגעו, אבל זה כנראה לא הלך ככה. אז יום אחד החלטנו, הרי סיפרתי קודם שהחלטנו שאני אוסף עם המבריח, אנחנו עסקנו באמצע את המבריח, שאני יוצא יחד עם המבריח ויצאנו, הלכנו מחוץ לעיר, מחוץ לוורשה, מחוץ לוורשה, בדרך שדות יערות קטנים היינו עוברים, היינו אז נדמה לי איזה שישה איש, שני מבריחים, שלושה מהמשפחה האחרת ועוד נדמה לי עוד שניים, חמישה או שישה אנשים, והלכנו עד שהגענו. עם מי אתה היית? מהמשפחה שלך? אתה ו? לא מהמשפחה, אני הייתי בודד. זה היה אלה שגרו על ידינו, שבא, קראו להם בוטקה. אלה שהחברה שלו הייתה מהמשפחה הזאת והיא הייתה בפלונסק ושלחה אותו כדי שיביא את האח ואחות לפלונסק, כי בפלונסק עוד לא היה אז הגירוש. ומשהו אחד, אני פעם אמרתי לו כמה מילים לאחד, למבריח הראשי, אז והוא שלח את השותף שלו, הגענו לא רחוק מהוויסלה, באזור מודלין, והיה צריך לעבור את הוויסלה, אבל דרך הגשר אי אפשר היה לעבור כי הגרמנים בדקו, אז למבריחים היה סידור שהיה להם עיקר פולני שגר בסביבה והייתה לו סירה והם היו איתו בקשר שהוא צריך לבוא בשעה זו וזו ולהעביר אותנו. אז הוא, אחרי שרבתי איתו, אז הוא אמר, אתה תלך יחד עם המבריח השני ותלך איתו יחד. החלפנו את הבגדים שאני אראה כמו נער פולני, וגם הוא נער פולני, לא לדבר יידיש ולא לדבר די. והגענו עד לויסלה, ושם אני אפילו זוכר שהולדתי את החלק העליון, כאילו אני רוצה להתרחץ, אבל שם לא התרחץ, ישבנו. ופתאום עברה קבוצה של גרמנים, חיילים גרמנים. ובתוך הקבוצה הזאת היה מנהל מחנה עבודה קטן באזור הזה, והוא הסתכל גרמני. הדי שהיה צריך להעביר אותנו לא הגיע עד אז, והוא בא ושאל אותנו מה אתם עושים. אז המבריח אמר, אני מחכה לשם אחד של פולני שהוא צריך, אני מחכה לו, הוא יבוא יביא לי משהו לשתות. המבריח היה גם פולני. לא יהודי, צל ואברהם, יש לה שמות שלו, כי אני הייתי איתו כל הזמן. המבריח היה יהודי, כל הקבוצה שלנו הייתה יהודית. והמבריח הזה, ואז זה הקצין הזה, שלח עם הססמון, אז מאיפה אתם? אנחנו פה, מאזור הזה, הלכנו לטייל. לאן הלכתם לטייל? מאיפה באתם? למי אתה מחכה? והוא אמר להם איזשהו שם, אני לא יודע אם הוא אמר את השם של בעל הסירה או סתם שם. אז הוא אומר, בואו איתנו.
והכריח אותנו ללכת יחד איתם, ושם הביא אותנו למחנה קטן, מחנה קטן, שעבדו שם פולנים בדרך כלל, לא היו יהודים, רק פולנים, עבדו כל מיני עבודות אפר, והוא הכריח אותי גם כן לסחוב במריצה אדמה, וצעק עליי כי לא לקחתי יותר מידע, אז אמרתי, אני לוקח כמה שיש לי כוח. זה שם אפור הביתה, אחראי לעבודה. בערב חזרנו למחנה והתחילו למבריח שלי, שהוא היה אולי בן 25 בערך, התחילו להרביץ לו. בהתחלה הם חשבו בכלל הגרמנים שאנחנו פרטיזנים רוסיים. התחיל להרביץ, ליבי לא נגע, בי לא נגע, רק בו, והתחילו לתת לו מכות עד שהוא ענה, שאלתו איך קוראים לו, והוא כבר לא יכול היה לעמוד בפני המכות עם מקל וזה, הוא אמר שקוראים לו אברהם, סלווה אברהם, שקוראים לו סלווה אברהם, וסיפר את כל האמת, את כל האמת, והרביצו לו, ואחר כך, אם ככה, אז הכניסו אותנו לצריף, אותי לחוט, בי לא נגעו. כי אני הייתי אז בן 17, ונראיתי לא יותר מ-15, כי בגטו ורשה לא אכלתי יותר מדי, ונראיתי, אני חושב שזה היה בגלל רחמנות על ילד, כי יחס לילד, אולי זאת הייתה הסיבה שבי הוא לא נגע, והכניס אותי בצריף עם הבגדים, ואותו לחוט השכיבו, ונשארנו עד מחרת. מחרת, אני חושב שזה משהו היה יום ראשון. אתה והמבריח נשארתם שם בצריף? נשארנו שם, אבל לא להרבה זמן. ואני זוכר שקשרו אותי לעץ, שאני לא אוכל לברוח, את הידיים שלי קשרו לעץ, וגם אותו קשרו לעץ. ואני זוכר שטילו שם חיילים, שוב פעם גרמנים, כי זה היה לא רחוק מהמחנה הצבאי הגדול הפולני, מודלין. אז הם התחילו לשאול אותי, לדבר אליי, אני ידעתי גרמנית. ושאלו אותי מה זה, אז אני בצורה פשוטה מאוד סיפרתי להם את כל הצרות שאני מוורשה, ובוורשה מוציאים את היהודים. בשפה פשוטה מוציאים את היהודים ושולחים אותם למחנות ושם הורגים את זה. אתה יודע מה שהחיילים ענו לי? חייל אחד במיוחד. When du an die Gestapo kommst, sollst du das nicht erzählen. בעברית, כשיביא אותך למשטרה, גסטאפו, שלא תגיד את הדברים האלה. טוב, נפסיק פה. בסדר, אוקיי, בסדר? פה אנחנו מפסיק. יצחק שידלו, the place is Haifa in Israel, 21 in December 1995, tape number 3. למחרת היום לקחו את שנינו והעבירו אותנו לגטו נובי דבור. זה גטו שעל יד מודלין, גטו של עיירה היהודית קטנה, ושם הכניסו אותנו תחת המשטרה היהודית. שם היו שני חדרים סך הכל, כל הבית סוהר היה סך הכל שני חדרים, והיו שם כבר כמה, איזה שתי נשים ושני גברים, ו
והכניס אותנו שמה, רשמו אותנו תחת השגחה של המשטרה היהודית בגטו, ולמחרת לקחו והביאו אותנו לגסטאפו. הגסטאפו הייתה מחוץ לגטו, ובגסטאפו... עם מי אתה היית? מה? כשאתה אומר, הביאו אותנו, עם מי אתה היית במקרה זה? עם סל ואברהם, המבריח אחד. יתר האנשים שהיו איתנו, לא שמעתי מהם עד היום הזה, כנראה שחיסלו אותם במקום אחר. הוא היה בערך בן גילך, סל ואברהם? לא, הוא היה, אני חושב, בן 25 ככה. משהו בערך כזה. אז הביאו אותנו לגטו, תחת המשטרה היהודית, והם היו צריכים להביא אותנו, אמרתי, לנובי דבור. והם הביאו אותנו לחקירה, לגסטאפו. כל שוטר יהודי בגטו, שהיה צריך לבוא לגסטאפו, בתפקיד, היה נפרד ממשפחתו, כי הוא לא ידע אם הוא בעצמו יחזור הביתה. זה הם סיפרו לי, השוטרים. הביאו אותנו שמה, והתחילה חקירה, ושם היה להם גם כלב, ואני אפילו זוכר את שם הכלב, רולף. אם מישהו לא ענה להם טוב, אז הוא היה אומר, רולף, נימים, רולף, קח אותו, תנשוך אותו. אני אפילו... והכלב היה שומע אני לא זוכר אם חקרו אותי לפני השותף או אותו. בכל אופן, כשאני ניגש... בוא נגיד שאחרי שחקרו אותו, התחיל לשאול אותי, ואני שוב פעם, מה שאמרתי לחייל במחנה עבודה, ואני אומר לו, מה נימת, להגיד בגרמנית, מה נימת יודן, מה נימת אינלאגה, ונדורט וורדן זי ארמורדת, אני רק לא יודע מה אמרתי, ארשוסן או ארמורדת. והוא התחיל לצחוק מהחוצפה שלי, צחק הגסטאפו, ולא נגעו בי. השותף שלי קיבל מכות, מכות רצח, גם הכלב נשך אותו. ולא נגעו, הוא היה כל כך מבסוט שיש לי החוצפה להגיד לו ככה. ועמדתי בצד עד שנגמרה כן, ושאל אותי כל מיני פרטים, זה כן. אבל זה שאמרתי לו למה שעזבתי את גטו ורשה ועברתי את הגבול, הרי שם בונה זה כבר היה רייך. פולניה הייתה מחולקת לגוברנמנט, לרייך. גם פלוינסק. שהיה שייך לרייך וגם בונה, גם נובי דבור. אז העבירו אותה וחקרו אותו ונתנו לו מכות וכך הלאה, והוא סיפר שהוא פשוט מאוד ברח כדי להציל את החיים שלו. הוא לא סיפר להם שהוא היה מבריח. ושלחו אותנו חזרה לגטו, לבית סוהר. אז בגטו בבית סוהר אמרתי, היו שם כבר כמה אנשים, מצאתי שם גם יהודי ורשאי שברח, והוא סיפר להם כל מיני סיפורים, והיה שם יהודי שהייתה לו מחלה שפשבה, משהו שהם רואים פצעים על הגוף יוצאים, גם הוא, ושתי אחיות, שתי אחיות. שם קיבלנו אוכל מהמשטרה היהודית מבית סוהר. ואני ביקשתי שם את אחד השוטרים, אם יש להם קשר עם פלוינסק, שיודיע למשפחתי שאני נמצא שם, למשפחתי בפלוינסק, לא בוורשה. ובאמת עשו לי את זה, הודיעו למשפחתי, וקיבלתי כמה פעמים חבילות מזון ששלחו לי באיזושהי צורה לנובי דבור. מי אלה בפלונסק שנשארו משפחתך? על מי אתה מדבר? אני מדבר על הבני דודים. שאחת נשארה בחיים שהייתה שם. שאני אספר עליה אחר כך. אז האחות שהייתה במצב כלכלי, האחות הבכורה הייתה במצב כלכלי הכי טוב, משום שהוא הייתה לו מתפירה, והוא גם כמשהו תפר בשביל הצבא. אז היו שם שתי אחיות, רוצים שמות? כן. חלה, זו ששלחה את החבילות, זה הייתה מרישה.
ואחר כך הייתה יצירה חלה. שהיא הייתה עבורך מי, מרישה? מה? שהיא הייתה מי עבורך? מי הייתה? היא הייתה של יצחק שידלו, הדות הבת הבכורה. והשנייה הייתה חלה, גם כן של יצחק שידלו, האמצעית, ואחר כך הצעירה רושקה או שושנה בעברית. היו לי גם שם עוד עשרות בני דודים, אבל לא ממשפחת שידלו, אלא ממשפחת נחמנוביץ', זאת אומרת ממשפחת האמא שלי, שהם כולם הלכו, לא עסקו, לא ראיתי אותם. אני גם אספר את זה, איך זה היה שלא, את מי ראיתי. ועד שיום בהיר אחד, אחרי שהיינו שם, אני חושב, חודש וחצי, עוד חודשיים, בבית סוהר הזה, וראינו כל מיני דברים, פתאום הביאו יהודי אחד מפלוינסק. מה היה? הוא היה שוטר בבית סוהר בגטו פלוינסק, ובזמן שהוא היה בתפקיד, האיש שהוא שמר עליו ברח, ולכן בתור עונש הביא אותו לכאן. אחרי, ודווקא הבחור הזה פעם היה עוזר לי בפולנית, לפני הגימנזיום הוא היה הזה, ככה שיקט, לא זוכר את השם שלו. ואחר כך באה עוד אישה, שקראו לה דוקטור בר. אותה לא הכרתי כי היא לא פלוינסקאית, אבל היא הייתה בפלוינסק. ומשהו קרה גם שם והביא אותה גם כן אלינו לבית סוהר. זאת אומרת שהיו כבר שלוש נשים באותם שני חדרים ואיזה ארבע או חמישה גברים. יש לה תמונה של האישה הזו, יש לי תמונה בספר פלוינסק, יש לה תמונה של האישה הזאת. של הרופאה הזו, של הדוקטור הזו? של הרופאה הזאת, בספר פלוינסק. משום שהם הצליחו, אחר כך סיפרו לי שאחרי בגירושים מפלוינסק, היא יחד עם בעלה הצליחו לברוח מהרכבת. האם הייתם כלואים בחדרים נפרדים או יחד? לא, יחד. רק אם מישהו היה צריך לשירותים, אז נכנס לחדר השני. ולא, זה לא היה בית שמות, קרות או איך קוראים לזה, נוצניק. מעין תא. כן. אז גם היא הייתה, לא ידענו למה. אחרי בערך איזה, אני חושב, חודש וחצי, אם אני לא טועה, באה פקודה להעביר את כולנו, את כל אלה שהיו שם לפלוינסק. שלחו במיוחד רכב כזה, כמו פלטפורמה, ואת כולם העמיסו על העגלה הזאת, אחר כך הביאו סוסים, ו... התחילו לנסוע, מנובד גבול לפלוינסק, זה היה בערך איזה 30-35 קילומטר סך הכל. ונסעו איתנו בכיוון לפלוינסק, עם ליווי כמובן של משטרה. עם מי אתה היית אז? מה? עם מי אתה היית אז, שאתה מספר עכשיו, מי היה איתך? אז כל היהודים שהיו בגטו, בתוך הבית סוהר, עלו על זה, אמרתי לך, זה היינו שלושה או ארבעה גברים ושלוש נשים והתחילו לנסוע לפלוינסק. הביאו אותנו לגטו פלוינסק, אז כבר ראיתי שיש גדר מסביב לגטו והאסאה, אסאה, גרמנים מבוגרים, אסאה, שומרים על הגטו. הביאו אותנו שם ואחר כך התחילו לבוא על יד הביצוע, כנראה שאפשר היה להגיע, ונדמה לי חצי גטו בא לראות אותי, כי אני הייתי הפלוינסקאי היחידי בתוך הקבוצה הזאת. אני זוכר שראיתי שני בני דודים, שתי בני דודות שקודם אמרתי לך, הצעירות, שושנה וחלה, בלונדיניות, כמו שעכשיו יש הבנות בלונדיניות, פסרות לבנות. אז שאלת אותם, מה קרה? הן מתכוננות לברוח.
ושלא יגיד לאף אחד, שלא יספר לאף אחד. ומהמשפחה כמעט חוץ מהם לא באו יהודים. לא באו פלונסקאים להסתכל, כי פשוט פחדו. גם, הרי היו שם, היו לי שם עוד איזה, לפחות 10 בני דודים מצד אמא, מצד הנחמנוביץ'י. לא, לא, לא באו, אף אחד לא, לא הגיע, והם גם היו מבוגרים יותר. יש הבדל בין, אמא שלי הייתה במשפחתה הכי צעירה, ואשתו של אח של בן גוריון הייתה הכי מבוגרת. אני חושב שביניהם היה לפחות כמעט 30 שנה הבדל. 30 שנה אולי זה בלתי אפשרי ללדת. אבל היא הייתה הכי צעירה. אז היו להם כבר נכדים, המון נכדים, לא, לא באו. למחרת, אני רואה דרך החלון של הבית סוהר, מתכנסים, שם היה שם מגרש ריק גדול ברחוב ורשבסקה, כמעט, אני עשיתי ככה חשבון ומראה שכאילו חצי יהודים מפלוינסק. מה אם קרה, אם משהו שמעו שהולכים משהו לעשות עם היהודים שהביאו מנובי דבור, ובמיוחד עם יצחק שידלו. ואם רצו, הם כולם הרי הכירו אותי. אני עד היום, כשאני פוגש אחד, אני, הוא נרעש מכל זה, ובמיוחד אותי. מה קרה שמשהו שלא יאומן שוב פעם? הניירות האלה שמעלו לי בנובי דבור, הגסטאפו העבירה אתם לבית המשפט הגרמני. והם במשך הזמן עד שהוציאו אותנו יחד עם היתר, הוציאו כנראה פסק דין. אז לקחו את שנינו, אתי והמבריח שלי, שבאנו מנובי דבור, והאנשים חשבו שהולכים, שעומדים לתלות אותנו, והוציאו אותנו החוצה, ואחד שכמעט, אחד שכל כך אהב אותי, יהודי שוטר, שבגטו הוא היה במשטרה, שם עלינו אזיקים, אזיקים משלם ואזיקים אחד עם השני, ואומר, ושם אותנו על עגלה עם שוטר, גם כן בחור נהדר, שבית ספר של תרבות קודם היה אצלו בבית, ולקחו אותנו ואמרו שנעלה על עגלה, אני ויתר אלה שבאו מנובי דבור לא, רק אני והשני, רק אני והמבריח, והוא לקח את המושכות עם הסוסים ואומר שקיבל פקודה להחזיר אותנו לנובי דבור. מה התברר אחר כך? הוא לקח אותנו והוציא אותנו מגטע מגלה ונסע, אני זוכר, דיברנו איתו כל הדרך, שאלנו אותנו ככה בצחוק, מה תעשה שאנחנו שנינו נברח? אז הוא אומר, אתה רואה, יש לי אקדח, אני אהיה מוכרח להרוג אותך. הביא אותנו לנובי דבור, זה כבר היה חושך בלילה, וכשנכנסנו, הביא אותנו קודם לגסטאפו. כשבאנו לגסטאפו, אז שם אחד מהם אמר, להסתובב עם הפנים לקיר, ושוב פעם נתנו לשותף שלי כמה זבנקים, לי זבנק אחד, כאילו למה אתה מסובב את הראש? ואחר כך הוא יצא עם אקדח ביד, והוא אומר, בואו איתי. לא ידענו לאן, לא ידענו מדוע. התברר תוך כדי הדרך, זה כבר היה ככה חשוך קצת, לא חושך לגמרי, שמוביל אותנו חזרה לגטו נובי דבור, עם האקדח ביד ואנחנו לפניו. והלכנו לגטו, והביא, מסר אותנו למשטרה היהודית, ואחר כך סיפרו לנו למחרת שקיבלו פקודה לשלוח אותנו מהגטו. ואני לא זוכר אם זה היה אותו ערב או זה היה למחרת בערב, בא שוטר גרמני, שוטר לא גסטאפו, בן אדם מבוגר כבן 50,
ולקח אותנו מהגטו לתחנת הרכבת, גם כן קשורים אני והשותף שלי עם שרשרת, והעלה אותנו על הרכבת, ישב איתנו, כמו שיש רכבת שיש ספסלים אחד מול השני, אנחנו שנינו והוא איתנו, ודיבר בנוחיות, בלי כעס, בלי אנטישמיות, ואפילו כיבד את השותף שלי בסיגריות, אני גם לא הייתי מאשים, דיברו על כל מיני דברים, והביאו אותנו, יצאו דווקא, הביאו אותנו לצ'רסטוחובה. צ'רסטוחובה זה בצפונית מפלוינס, בכיוון בכיוון לים, על ים הבלטי. בצ'רסטוחובה הגענו באמצע היום, היו שם מלא רוסים שחיכו לרכבת, רוסים אסירים. זאת אומרת, שם היו אוספים אנשים, כל זה, ורק אנחנו שני יהודים היינו יחד איתם. ורק... מה הייתה המטרה שהביאו אתכם לצ'רסטוחובה? זה היה כדי שיהיה להם רכבת מלאה עם אסירים. ועם הרכבת הזאת הביאו אותנו לפוזנאי. פוזנאי זה בערך גם כן באותו בכיוון צפונה מפלוינסק, אבל אולי יותר מערבה. ושם לנו בלילה, גם הרוסים הורידו, ואנחנו היינו שני היהודים, הכניס אותנו לתא, והיה שם אסיר פולני אחד. אני מספר את זה כי שם הוא לימד אותי איך אוכלים מרק בבית סוהר. איך אוכלים מרק? למחרת נותנים לנו מרק ולא נותנים לנו כפות. אז אני שואל את הפולני, פולנית כמובן, איך אוכלים מרק בלי כף? אז הוא אומר, בוא, אני אראה לך. לקח את הצלחת שלי והפך אותה, ובלי אחת אכל את כל הזה, ואני נשארתי בלי אוכל. ככה למדתי איך אוכלים מרק בביצוע. זה משהו שאפשר לשכוח. אחר כך, אחרי יום, העלו אותנו שוב פעם על הרכבת. אני לא יודע אם אז ידענו בדיוק לאן שמובילים אותנו. אני חושב, אני לא בטוח אם ידענו לאן. והתחילה הנסיעה, כולל אסירים, המון אסירים רוסים וגם פולנים, ועוד משהו בדרך. והתחילה הנסיעה דרומה עד לשלונסק הפולני, ואנחנו חשבנו שבטח הוא מביא אותנו לאושוויץ. לא, אז הם עברו קודם כל לברסלאו, רוצלב, שאז היה בידי הגרמנים, ושם שוב פעם הכניסו אותנו לבית סוהר, אנחנו שני יהודים וכל היתר, רובם אוקראינים וגם קצת פולנים, והחזיקו אותנו גם שם יומיים או שלושה, העלו אותנו אחר כך שוב פעם על רכבת ונעצו לצ'כוסלובקיה, עם רכבת ועם הרבה אסירים. שוב פעם. מה היה תאריך אז, בקטע הזה של הסיפור שלך, באיזה תאריך זה היה, באיזה שנה, עכשיו שהגעת? זה היה לקראת סוף 42. בוא נגיד בחודש שביעי, שמיני, משהו כזה. ועברנו לצ'כוסלובקיה, ואני זוכר שבפראג עצרו את הרכבת, והרוטניק רויץ נתנו לנשים להיכנס, ונתנו לכל אסיר משהו דומה לגלידה, גם זה אני לא יכול לשכוח. בלי לשאול אותנו אם אנחנו יהודים. ושם אני זוכר איזה עיר, שוב פעם החזיק אותנו יום אחד, קראו לזה שיימברג. אני כבר שאלתי הרבה צ'כים, אבל אף אחד לא זוכר, לא מכיר את זה. משיימברג הוביל אותנו לברנו. ברנו, כולם יודעים, כי הנשק שלנו שקיבלנו במלחמת יום העצמאות, יצרו אותו בברנו. שם היו מפעלים לנשק. וגם שם היינו, לא יודע, יום שלם. מברנו הוביל אותנו לוויינה. בוויינה הוביל אותנו לפוליצאי פרזידיום, ככה קראו לבית סוהר הזה. זה כנראה בית סוהר משטרתי, לא בית סוהר. ושם הוא הכניס אותנו לתא
של יהודים. ראשית כל, נתנו לנו מקלחת, התרחצנו יפה. היחס של השוטרים שם בעובדי היה דווקא בסדר. ושם היו איזה חמישה, שישה יהודים וינאים, כולם מבוגרים, ולא לא, לא התאחדו איתנו. כי אני זוכר שקיבלו את המנת לחם לנו, אז אמרו, דס פידיפול, ככה קראו לנו, דס פידיפול. אוי, אני שכחתי משהו, שבדרך, בברסלאו, הצטרפו אלינו עוד שני יהודים. ובוויינה, בפוליצאי פרזידיום, עוד אחד. הצטרפו אלינו עוד, זאת אומרת שבדרך, והיהודים שם סיפרו לנו שהם היו מקבלים חבילות מהבית. היו חלק שהיו הלפ יהודים, חצי יהודים. מצבם שם היה לא רע שלהם. ואחרי שהיינו בערך כמה ימים עד שבוע ימים בפוליצאי פרזידיום, הודיעו לנו שאנחנו צריכים שוב פעם לרדת לרכבת, ואנחנו מובילים אותנו למטהאוזן. איתך דיברו שם במקום הזה בוויינה שהיית שבוע כלוא? מישהו שחקרו אותך, פנו אליך? לא, לא לאף אחד. לא שמעו, הרי שהניירות היו מוכנים. כל הדברים האלה הרי לא הובילו אותנו לחוט מרכבת. הם תמיד חיפשו כדי למלות מאסירים אחרים שבא. עובדה היא שבאנו למטהאוזן, הייתה קבוצה עצומה שהגיעה יחד איתנו, ואחת זכור לי, אחד מהגרמני אחד, אסיר, שלח עם צילינדר, קראו לו הוטל בזיצר, שהוא היה בעל מה שהיה איתו. והמון המון אוקראינים, המון כולנו יחד באנו, והכניסו אותנו לאפקט, איפה שמתרחצים, איך קוראים לזה? מקלחות? מה? למקלחת ואפקט קאמה. אפקט קאמה שם שהדברים... חיטוי? ואמרו לנו להתפשט, והיינו עושים מקלחת, אבל שם זה הכל הלך בסדר. לקחו את כל החפצים של כל אחד, שמו את זה בחבילה, בשקית ובחבילה, ושמו את זה במקום. כי אני, יש לספר על החבילות האלה. והשאירו את החבילות, והוציאו אותנו, אז היינו חמישה אנשים, כן? חמישה יהודים. ואחר כך עברנו, העבירו אותנו דרך המשרדים של המחנה, ובמשרד אחד עברו כמה פולנים, אז אחד התחיל לשאול אותנו, נו, היו פה יהודים? אז הוא אומר, אלה שחיו הכי הרבה היו 10 ימים. אז אני הרי הייתי צעיר והייתי כפיר, הייתי חוצפן לשאול. אני שואל גם כן שאלה, אז אחד מאיתנו מהיהודים נתן לי פליק. גם זה אני לא יכול לשכוח. שאסגור את הפה ולא אדבר, כי אני לא יודע אם מותר לדבר. משמה הכניסו אותנו לבלוק 5. בלוק 5 זה היה הבלוק של היהודים. הבלוקים היו כאלה צפים מקומה אחת, בלוק ארוך, מסביב לבלוק הייתה גדר, לא בכל ביתר המקומות, רק חצי בלוק רביר, זאת אומרת, קופת חולים, לא איך אומרים אחרת, מרפאה. חצי בלוק היה מרפאה, וחצי בלוק היה יהודים. כשבאנו לשם, בינתיים כולם היו שם בעבודה, חוץ מאחד שעשה שם ניקיון, ואני יהודי גרמני, ואנחנו שואלים אותו, איך זה פה? הוא לא עונה, הוא מראה לי מיד ככה. בערב כשחזרו היהודים מהעבודה, סך הכל היו שם
בערך 60 עד 70 יהודים. ובבלוק הזה יותר יהודים לא היו. נמשיך? יותר יהודים לא היו. כשנכנסו שם לבלוק, כולם היו צריכים להוריד את הנעליים ולהיכנס בגרביים. ונכנסו שם והתחילו, ואנחנו מתחילים להסתכל מי יש שם, אז 80% של היהודים שם זה היו מסודטים. מצ'כיה, קראו להם סודטים נדמה לי. צ'כיה הקרובה לגרמניה. אתה מתכוון אולי דרום צ'כיה? דרום צ'כיה, שהיו על יד הגבול, הגבול האוסטרי נדמה לי. על יד הגבול, סודטן דויטשלנד או משהו כזה, סודטן צ'כיה או משהו כזה. זה היו. זה היה הרוב, ואחר כך כמות עצומה של יהודים מהולנד. ככה שביחד אולי היו בין 60 ל-70, קצת מבלגיה, וגם איזה אולי 10 יהודים גרמנים. ופתאום אני מסתכל, ואני רואה פרצוף אחד מוכר לי. אני ניגש ואני שואל את זה, אוי זה יאקל. מה מתברר? יהודי אחד פלויסקאי, יהודי פולני אחד בכל המחנה, בכל הצריף, והוא במקרה שבן העיר שלנו, שהיה ככה קצת, הם היו עסקו בבשר, במכירת בשר, איך קוראים לזה בעברית? בדויטש, הם היו מוכרים בשר, הוא עצמו עבד בחנות של אופניים, ובתקופת המלחמה הוא היה יוצא מגטו פלוינס, נוסע שם, יש עיר פלוצק ועוד מקומות, והוא היה מבריח לפלוינסק דברי אוכל ומוכר אותם. זה היו הבודל כאלה, אני שקראתי בספר על פלוינסק, שהיו המון, המון דברים, דברי אוכל וכך הלאה, היו מביאים מהיערות שבקרבת מקום. זה יהודי פולני ואחד בני, והוא מסתכל, אתה? זה אתה? אתה חי? אני אחר כך, והרי לא היו מיטות בשביל כולם, אז היו על יד הקיר היו עושים, היו מיטות עם שלושה מיטות, אחת על השנייה, והיתר שכבנו, על הרצפה, ושם היו רמקולים, והשמיעו מוזיקה, וזה כבר, אז זה הייתה כבר לא רחוק, זה אחרי מפלת סטלינגרד, כי אני זוכר את הנאום של גבלס או גרינג, זה אני לא זוכר, מי שנאם על זה אחרי שקיבלו את המפלה הגרמנים בסטלינגרד. והתקרב כבר ויינכטן. אני אומר אחרי, לא באותו יום, אחרי כמה שבועות, שבועיים או שלושה, התקרב ויינכטן. ואני התפלאתי שפתאום ראיתי שיהודים, היהודים הצ'כים עושים מעגל ורוקדים לכבוד ויינכטן. משם שרו ורקדו והרמקולים השמיעו מוזיקה ושירים. ואחר כך התחילה לבוא, באה תקופה שהתחילו לרדת גשמים. הלאה. טוב, אז בוא נפסיק את זה כאן. לא, בסדר, עכשיו אתה... כן. אני רוצה לשאול אותך, אתה מדבר על הרצפה, אתה מדבר על הרצפה, אתה מדבר על זה יעקב נחמנוביץ' ופעל לנחמנוביץ'. תגיד מי הם היו? מה? זה אחות של אמא שלי, טובה גרין, וזה אברהם גרין, אח של בן גוריון. אברהם גרין. אוקיי, עכשיו. זה ברוך שידלו, אחי.
זה שרה שידלו בדודה, חלה שידלו בדודה ומרים שידלו בדודה. אוקיי, תגיד מי זה? שוב פעם, ברוך שידלו אחי, חלה שידלו ושרה שידלו. היתר אני לא זוכר את השמות. באיזה שנה זה צולמים זכור לך? מאיזה תקופה זה בילדות שלכם? הנה, לפי הכובעים הם הלכו בבית ספר תיכון. זה יצחק שידלו אני. למטה, למטה. תגיד, למטה. למטה עם הכובע, יצחק שידלו אני. וזה אחד שקוראים לו קלמנובסקי. זה שוב פעם בדודה שלי. איפה זה היה הצילום? זה שושנה אני. מה זה האירוע הזה? זה הנוער הציוני. שנה? אז הייתי בן 9. אז זה שוב פעם, אני בין שתי הילדות האלה. כן. כן. תגיד, בצד שמאל? זה אברהם. תגיד, בצד שמאל עם הצווארון הלבן. פה, בצד שמאל עם הצווארון הלבן. בן כמה היית? זה היה אולי בן 6. קראו לזה מכינה, לפני הבית ספר. לפני כיתה א', מכינה. צילום בפלונס. להגיד? כן. בצד ימין זה אבא שלי, זה חברים שלו, זה בתמונה שמצאתי בארץ אצל מישהו. זה אבא שלי. זה איזשהו אירוע? זה עשו לפני המלחמה בפולניה, כן. את התמונה, אבל התמונה נמצאה פה באחד... הנה יופי, נכון. עכשיו לא רואים את השנייה. תגיד מי זה. רואים את שתיהם. זו בת כן. שלי והתרומות שלה. נו, תגיד אתה. זה מנוחה ותמר והדס. יפה. נו, איך השם? זוהר. זוהר. זוהר הנכד הגדול ביותר במשפחה שלי. אוקיי, תגיד. אני לא צריך לראות שום דבר. לא. מה הוא צריך? תגיד, מי זו? זאת אשתי, ילידת קרקוב פולניה, שהכרתי בז'אטו דה בונה בבלגיה. יחד, מאז היינו יחד, ויחד באנו ארצה, ויחד היינו בקיבוצים, ויחד אנחנו בחיפה. עוד מעט 50 שנה. למה עוד מעט? 50 שנה. יצחק שידלו, the place is Haifa in Israel, in 21 December 1995, tape number 4. התברר שנשארנו שם בערך 10-12 יהודים, ביניהם שלושת היהודים הפולנים שבאו יחד איתי, כולל אותי. אחר כך אמרו, אחר כך הגיע אוברשטורבן פירר, מ-SS מברלין, רופא, ואמרו שנתנים לנו זריקות. לא זוכרים, אמרו איזה זריקות, מה התברר? התברר שזה היו זריקות, ואחר כך, אחרי שהוא עשה את הניסויים וראה שזה פועל, ובמיוחד המבריח שלי, סלווה, אצלו זה יצא הכי טוב. אז החליטו להשאיר אותנו והתחילו לקחת כל פעם בשבוע, ביום ראשון מהבית חולים, התחילו לקחת דם מאיתנו. סליחה? כמו דם, כמו שלוקחים בקופת חולים. אני רק מבקש לשאול אותך, מה הכוונה שאתה אומר שנתנו זריקות וראו שזה פועל? איך זה פעל? מה ראו? אני זוכר שהיו בודקים, לוקחים קצת דם, היו בודקים, ואני אפילו זוכר, הוא אמר, יי אל, אצל מישהו זה פעל יותר. עובדה היא שהחליטו אחרי זה לקחת כל
כל שבוע, פעם בשבוע מאיתנו דם, והשתמשו בזה. הוא בעצמו, האוברשטובן פירה, לא שמע, לא יודע מי שסיפר לו, שלחו יום אחד והרגו, ושאל בגרמנית את האנשים, איך זה שביום אחד הרגתם 60 איש? משהו לא ידע על כל זה שהורגים אנשים. אבל מה קרה? נשארנו 10-12 איש, לא כל, רק 10 קיבלו את הזריקות. היו 2 שהשאירו אותם גם כן. למחרת, ולא הלכנו לעבודה באותה תקופה. תקופה שלא הלכנו גם לעבודה עד שהם ראו איך שכל הדברים האלה פועלים. כשהלכנו לעבודה, שמענו איך שהמפקד של המחנה אומר לה, אובקאפו, שהוא היה רוצח מקצועי, אלכוהוליסט, אסדף פור לייפיק דיודן גן אקספסיר. מילים האלה. מה קרה? שזה בינתיים לא צריך לקרות כלום ליהודים. ליהודים. מה קרה? היו הרבה, היו יהודים מאיתנו, מהעשירייה הזאת, שלא יכלו לעמוד יותר ברעב, הרי אוכל לא קיבלנו יותר. לא יכלו לעמוד ברעב, ולכן היו הולכים לגדר, תופסים את הגדר, ולשומרים מסביב לגדר היה חוק. ברגע שהוא נוגע בגרי, תירה בו. והיו הורגים אותם. יהודי מהסירייה הזאת שקיבלה את הניסויים האלה, כשהיה נהרג, לא היה לוקחים אותו לקרמטוריום תקף, אלא היו מביאים אותו לבלוק, פושטים אותו ומוציאים באזור החזה חתיכת בשר, והיו שולחים את זה לברלין. מאיפה אני כל זה יודע? אחד הרופאים, היו 2 רופאים שעבדו עם האססמן, אחד פולני ואחד יוגוסלבי. הרופא הפולני הזה, שוב פעם, עזר לי יצחק שידלו, שלא יאומן, עוד לא ראיתי פולני כזה, הוא היה בעצמו ורשאי, כמה שהוא דאג לי, היה אוסף שאריות אוכל אצל אנשים, והיה מביא לחתיכות לחם, והיה הכל מה ש... ביום שלקחו שם אחר כך דם, אחר כך הגיעה קבוצת נוער למחנה הזה. קבוצת נוער לא יוגוסלבים, לא יודע מאיזה סקטר, הרי ליוגוסלבים יש הרבה. ילדים כבני 15, קבוצה גדולה, ועשו עליהם את אותם הניסויים. עצם זה שהיו צריכים, ושוב פעם כמה נהרגו, מעשרה כבר הגענו כמעט ל5 או 6, אז כנראה שהחליט, כדי לא למסור דין וחשבון לברלין, למה שאנשים האלה שרוצים לדעת איך שזה פועל עליהם, למה הם נמדים, אז כנראה שבמטהאוזן החליטו מפקד המחנה לשלוח אותנו לאושוויץ. כדי שהוא לא ידעו שם בברלינה והאלה שעושים את הניסויים, מה עושים עם האסירים האלה. זה דבר שמתקבל מאוד על הדעת, כי אחרת הוא היה יכול להרוג אותנו וכל זה. וכשאני שמעתי שהם אומרים לשלוח אותנו לאושוויץ, אז חשבתי שהולכים להרוג אותנו. למזלי, לא יומן כי יסופר. היה שם פולני אחד שהיה בן עיר של גוי, שעבד באפקטנקאמה, איפה שהיו הדברים שלנו כשבאנו למטהאוזן. והוא אמר, לא, אל תפחד, לא יארגו אתכם, קיבלנו הוראה להעביר את החבילות שלכם, הבגדים שבאתם בהם, להעביר אותם לאושוויץ. וזה הרגיע וזה היה אמת. ובאמת אחרי כמה ימים באו כמה אסס, לקחו אותנו במכונית צבאית והביאו אותנו לתחנת הרכבת, והתחילה נסיעה חזרה לאירופה, זאת אומרת מאוסטריה בכיוון, שוב פעם עברנו דרך צ'כוסלובקיה, דרך, קודם כל דרך וינה, אחר כך דרך דרום פולניה, עד שהגיעו
לאושוויץ. ובאושוויץ התחילה שוב פעם אותה פרשה, אני אולי במטהאוס לא סיפרתי, אבל זה כבר לא חשוב, שגם היה, רשמו אותנו אצל האס-אס. המספר שלי, יש לי מספר ממטהאוס. 141,000. 14,141. זה היה המספר שלי במטהאוס. 14,141. 14,141. היה מצאו עורך דין בחיפה שטיפל, אולי אני אקבל פיצויים. טיפל ומצאו את הרשימה ואת כל הדברים האלה. מצאו את הניירות שלי עם המספר שלי. אחרי המלחמה. ממטהאוזן. מטהאוזן. כן, ואז הגעת לאושוויץ. מה? ואז הגעת לאושוויץ. ואז הגענו כל היתר, וההולנדים כמעט, בינתיים התפספו שם עלינו לקבוצה הזאת, שלא קיבלו זריקות. היו באים אסירים בודדים, שני יהודים גרמנים, ואיזה שלושה, נדמה לי, הולנדים, שלא קיבלו, והצליחו הודות לנו, שהיו צריכים להביא, אז שלחו גם אותם לאושוויץ. באושוויץ הגענו ונכנסנו לאושוויץ, לא לבירקנאו. באושוויץ ראינו תקף על יד השער, שם היה כתוב ארבעת מחט פריי, וראינו קמין, ארובה של קרמטוריום, אבל התברר שהקרמטוריום הזה לא עובד. אולי הוא עבד פעם, לא עובד. והכנסנו אותנו שוב פעם לרישום. כשאני עומד ברישום, מחכה לתור שלי להיכנס שמה, עובר שמה מהקרנקנבאום, מהבית חולים, עובר עם שלושה אסירים יהודים, ואחד רואה אותי, והוא אומר, איצ'לה דלייבסט. הוא לא יכול היה שאני אותך, לא חשוב, אני אחר כך לא... אבל מה שנודע לי באושוויץ, שהפלויסקאים שבאו לאושוויץ, לא לבירקנאו, ונשארו, אז כל אחד יש ג'וב טוב. ביניהם פתאום אמרו לי שיש אחד שמכיר אותי, והוא בעיירה ליד פלויסק, קוראים לעיירה הזאת צ'חנוב, על שם זה גם הרחוב שאני גרתי בו, בצ'חנו, והוא היה חבר של אחת הבת דודת שלי שנשארה בפלוינסק, ויש לו קומנדו הכי טוב שרק יכול להיות. הוא עובד בברוד קומנדו. הם מביאים את הלחם במסעית מהמאפייה ומחלקים את זה, והוא היה כל המחר אצל הקאפו שלו. אז בערב הוא היה עומד וקונה לקאפו כל מיני דברים טובים על ידי זה, על הלחמים שסחפו בדרך. והוא סידר לי, היהודי הזה, את השם מותר להגיד? בהחלט. לא חשוב, לא, יש לי באיזשהו מקום. והוא מצא אותי, והוא הלך, קודם כל אמרתי שאנחנו באנו 10 איש, הוא הביא לי 10 כיכרות לחם. התחלנו לאכול שלא, חשבנו שנתפוס, בשביל כל החבר'ה שלי שבאו. אחר כך הוא הלך לקאפו, עם הקאפו שלו, לקאפו של הוושראי באושוויץ. והבטיח לקאפו, אם הוא מוכן לקבל אותי לעבודה בוושראי, הוא ייתן לו הרבה דברים טובים, והוא הצליח עם הקאפו. וכנראה שהם ידעו גם בשרייבשטובה להיכנס, לסדר את העניינים. הרגע סדרו אותי, רשמו אותי לוושראי, ונכנסתי לעבוד בוושראי. זה היה אחד המקומות הטובים ביותר שרק אפשר היה לחלום עליהם. עבדתי שם משמרות. ללבוש היה לי... במכבסה. מה? במכבסה. במכבסה. בגדים הייתי בוחר לי מהטובים ביותר, זה כבר היה, זה היה קצת קריר, אז תחתונים ארוכים ועובי כזה של צמר. והיה לי אפילו במיטה, היה לי גם כן בשביל קרית, והיה לי סדין, כשאני מספר אנשים מתפוצצים בסדין. ומה עוד?
הכניס אותי לבלוק שהשטובנדיס היה בן עיר שלי. בלוק 5, פלויסקאי, אני לא הכרתי אותו, לא לפני המלחמה ולא אחרי המלחמה. מה התפקיד שלו? מי הוא היה? הוא היה שטובנדיס. שטובנדיס זה ששומר על כל הסידורים בתוך הבלוק, כולי ניקיון, כולי חלוקת אוכל, הכל. והוא בחר לי את המיטה הכי טובה, שלא ילכלכו לי, שלא זה. דברים כאלה שאף פלויסקאי לא קיבל כזו עזרה. קיבל, והייתי אצלו, והיה כל פעם נותן לי משהו, אבל זה שמעברות קומנדו, זה שסידה לי גם את העבודה, אז גם כן בהתחלה כמה חודשים היה, כל פעם מביא לי איזה כיכר לחם שיהיה לי יותר, ולא רק עם כל הפלוינסקאים, הכל אולי היו באושוויץ, אולי היו 10 פלוינסקאים. שנשארו בחיים ושהם כולם היו מקומות עבודה שאפשר היה לחיות. ככה שאני שכח שבהתחלה הייתי והבלוק שלי בהתחלה זה היה עד שהלכתי לבשראי, זה היה בלוק 8 מול הבלוק, ושם היה מול היה בלוק של נשים שהביאו מבירקנאו נשים ועשו עליהם שוב פעם ניסיונות, כנראה ברחם או משהו כזה. הייתי מבלוק 5, העביר אותי לבלוק 4, גם שם לא היה חסל, המקום העבודה הזה היה לו כל כך הרבה אוכל, הבשראי, שאני לא אשכח, משום שאלה שעבדו בבשר, שלחת קומנד, השלחת קומנד קוראים לזה, לא רצו לאכול את האוכל שהם קבלו במחנה. אז את כל הדוד אוכל שהם היו מקבלים כל יום, שלחו אותו אלינו לבשראי. ועד זה שאנחנו חיבסנו להם את הבגדים, עוד פעם, שיהיו להם בגדים נקיים. אז ככה שהיה לנו את המרקים שלהם, האוכל שלהם, היה לנו בשם, ככה שיכולתי גם לכמה אנשים לצאת. היה שם גם מאור שולה, ילדים בני 13-14 יהודים, קרוב, וביניהם אחד שגם נשלח לבונה יחד איתנו מבטהאוזן, לא אספר, רוסי. כמה שעות העבידו אתכם שם ביום? מה? כמה שעות עבדתם ביום, אם אתה זוכר? ממתי, מהבוקר? היו שתי משמרות, ביום ובלילה. ומשמרת שהתחלת נניח בבוקר, בשעה מסוימת, מתי סיימת אותה? כמה שעות עבדתם, אם אתה זוכר? אני לא יכול להגיד לך, כי אני חושב שבטח עבדנו 8-10 שעות. ומה שהיה טוב, הרי במחנה אסור היה לטייל. והיה תמיד, איך אומרים, ספירת האנשים, איך קוראים לזה, שכחתי. בעברית איך קוראים בצבא? מסדר. מסדרים. היו שם מסדרים, ואני כמעט שלא השתתפתי במסדרים, כי הייתי בזה, יכולתי ועבדתי שם גם סלקציה פעם אחת, סלקציה לשלוח לכבשן, ועברתי אותה, ועברתי, ניגשתי לאססמן ככה כמו חייל, אמרתי, אחריי הלך פלוינסקאי ילד אחד, ששם היה בגילי, ולקחו אותו, רשמו אותו, כי הוא ככה הלך. אני פשוט ממש ניגשתי אליו כמו חייל, אז הוא קבע שאני בריא ושאני... אבל מה? בא משהו שלא יאומן שוב פעם. החליטו לעשות... יצא לי המילה. להקטין את האנשים העובדים באושוויץ ולשלוח אותם למקום אחר, לבונה. ומזלי הרע, הקאפו שלי שקיבל אותי לבשראי, חודש לפני זה, או שבועיים לפני זה, הוא שהיה שתיין, שתה פרפום, ונפח את נשמתו. ולזה שעזר לי להיכנס לבשראי, לקאפו החדש, הוא לא הכיר ולא יכול היה לסדר אותי. ואיך הם עשו את האנשים שישלחו אותם? אני הייתי... מספר שלי הוא 36,000, והמספר הכי גדול, ששלחו לפי כמו שבאים עולים חדשים. זאת אומרת, אני הייתי שם עולה חדש.
אז היות והוא היה צריך להוציא מבשריי, ככה וככה אנשים, אז אני הייתי ביניהם. ובמקומנו הכניסו שם את התזמורת של המחנה. כי את התזמורת לא רצו להעביר לי שום מקום, אבל אז הכניסו אותם שם לעבודה. ולקחו כמה מאות אנשים ככה בחרו, והביאו, אחר כך באו מכוניות, והעבירו אותנו לבונה. לבונה הייתי, לבונה באתי מאוד עם בחור, מתי זה היה כשהגעת לבונה? יצחק, מתי זה היה כשהגעת לבונה? שאנחנו מדברים עכשיו על איזו שנה ו... כשהגעתי בבונה זה היה סוף... סוף 43. סוף 43. כי לאושוויץ הגעתי ככה בערך באמצע... כמעט באמצע השנה. כן, והגעת לבונה, זה כבר סוף 43? בסוף 40, בסוף 43, כן. קרוב מאוד, כי אני אפילו זוכר איך שהתחילו להגיע לשם אחר כך. והבחור הזה שבא יחד איתי, והיינו נפגשים באושוויץ ביחד, אמר, בוא, צריך לתת להם שיש לך מקצוע. כי זה, בונה זה היו מפעלים שעבדו בהם גם ציבילה, גם קריגסגפנגנה בריטים, גם פולנים, גם גרמנים, וגם מכל המקומות, גם רוסים, אפילו נשים רוסיות עבדו בבניין. אז צריך לתת להם מקצוע. אז הוא אומר, תראה, אני באושוויץ הייתי דחדקה. והייתי הודות לזה שהייתי דחדקה, הייתי נוסע מכמה, גם לבירקנאו. מה הפירוש של דחדקה? שמתקנים את עושים גגות. עושים, מתקנים את הגגות, עושים גגות שנים. ושם הוא אומר, הנה, עבדתי בזה, אז היה לי תנועה שאפשר היה להרוויח משהו, לקבל משהו. בוא תמסור ביחד, תמסור גם אתה. אנחנו שנינו הכרנו משהו טוב מאוד. תמסור גם אתה שאתה דחדקה. וכך עשיתי, הלכתי ומסרתי של דחדקה ושאלתי אותו, הוא אמר לי כמה תשובות לתת שהייתי מתקן עם דח פאפה, עם מרעפים וקיבלו את זה, השייב שטובה הייתה מנוהלת על די עשירים והם רשמו את זה. כשהייתי כמה ימים, שם אותי, לא זוכר, באיזשהו בלוק בינתיים, כשהייתי כמה ימים נודע לי שיש כמה פלויסקאים בבונה והם רוצים למצוא לי מקום עבודה, תאר לך דבר כזה. והלכו ומצאו לי מקום עבודה שעבדו שם בבונה, כאילו, גם כבתיקונים בבית, בליטתות וכל זה, והקפו הוא יהודי והכל, והוא מוכן לקבל אותי וקיבל אותי. ולמזלי הרע, לא הייתי צריך למסור שאני דחתי, כי הם היו מצאו לי עבודה טובה. אני מסרתי שדחתי, כי אז בא מכתב מהמשרד של העבודה שם שלשלוח אותי לבלוק 52, בלוק פפומה, שעובדים בדיבונה בתיקון בזפת, דחדקה. והייתי צריך לעזוב את הקומנדו הזה, כבר לא היו פלויסקאים, ואחר כך הפלויסקאים רצו לתת לו וודקה לקפו, שיעזוב אותי, הוא לא רצה, אני מצאתי חיים בינם, אני פועל טוב. ואז עברתי לבונה במקצוע דחדקה. כן, כן. ועבדנו עם שלושה ציבילי דויטשן, אני יכול לדבר? כן. ההופמייסטר קארל, השני וינצנס, השלישי סטפן, גרמנים, כולם ממנהיים עם לודוויגסהפן, פירמה פפומה, והם עסקו, שם עשו דודים גדולים, ואחר כך היו צריכים להכניס אותם לדמה, אז היו צריכים לשים זפת ודח פפה. אז התפקיד שלי היה כל יום לשים דוד גדול כזה,
ולחפש עצים לעשות אש, להרתיח את הזפת, והייתי אחר כך מגיש להם. אני הייתי פועל כאילו, בסופו של דבר בתור בעל מקצוע, אבל הייתי פועל פשוט שהייתי מחמם את הזפת שיהיה נוזלי ומגיש להם, ושם עבדו שני גרמנים, חוץ מהמייסטר, ושניים שלושה פולנים אזרחים, תושבי אושוויץ, אושוויץ, לא המחנה. היישוב אושוויץ. ועם ההופמייסטר קארל, אחר כך הייתי ביחסים טובים, עובדה היא שהוא היה נותן לי את העיתון לקרוא. הודות לזה שהבטחתי לו ומנדיך הרביש, זו סודסני שרצה. שהוא היה משאיר את העיתון ויוצא, אפילו אקדח היה על ידי על השולחן. לא פחד שאני אקח אותו. אז היה לי גם עיתון קריאה. והוא שמר על סייד. זה היו גרמנים שהיו, לא יכלו לצאת לצבא. היה להם כל מיני חסרונות. רק אחד מהגרמנים היה חתיכת זיפט, ואני גרמתי שיסלקו אותו. גם זה לא יאומן. מה קרה? בקראת הסוף של 44, בקראת הסוף, האמריקאים התחילו להפציץ את במיוחד את בונה. והם הפציצו את זה ככה בלי לרדת. כל חצי מטר פצצה, כל חצי מטר פצצה. נהרגו אפילו גם, פצצות נפלו במחנה השפויים האנגלי, עד כדי כך. זה היה סוף 44, אתה אומר. זה היה בסוף 44, מה שאמרת. כן. ואיפה היית אחרי בונה, יצחק? אחרי בונה, איפה שוחררת? אחרי שהוציא אותי את כל בונה ב-19 לינואר 45, אפילו אז הגיעו תנורים, שבוע לפני זה הגיעו תנורים שיוכלו לשרוף, כי בבונה לא שרפו אנשים, ולא גז, הכל היו מהווים לבירקנאו, שם היו הורגים אותם, שם היו, לנו, אצלנו זה לא היה, היה רק קרנקנבאו, אני גם בקרנקנבאו שכבתי שבועיים בבונה, וגם כי פלויסקאים עזרו לי. אז ב-19 לינואר בא הצו את כולם לקחת ולהביא אותם למיידנק. במיידנק גם שוחררת? לא. מיידנק כבר לא עבדנו. מיידנק היה רק מקום איסוף של האנשים ושליחתם למקום אחר. משם מיידנק עברתי לדורה. דורה זה היה מחנה שיצר את הפצצות שהיו שולחים לאנגליה. זה, כל המפעלים היו תת-קרקעיים, קילומטרים תת-קרקעיים, ושם עבדתי בהתחלה, אבל גם שם כבר מסרתי שאני בעל מקצוע, שם מסרתי שאני נגר. אז אני אחר כך הוציא אותי מהתת-קרקעי, ושלחו אותי עם קומנדו שיצאו כל יום תחת השגחת האס-אס למחסנים שלהם, ושם לתקן כאילו קצת משהו. כמעט שלא עשינו שום דבר. עד שיום אחד כבר שמענו שהצבא האנגלי מתקרב, והם החליטו להוציא את כל האסירים מדורה, ושלחו אותם לברגנבלזן. נכון? אני כבר התחלתי לבלבל. כן, לברגנבלזן. שלחו אותנו לברגנבלזן, שם כבר לא עבדנו, אבל לא הכניסו אותנו למחנה הקוראים למחנה האסירים בברגנבלזן, שם היו בדרך כלל בנות. אני זוכר לברגנבלזן, ושם הכניסו אותנו למחנה הצבאי הגרמני, שהחיילים עזבו את זה. הצבא הגרמני כבר שם לא היה. היו רק כמה גרמנים שהיה להם רוטנקרויץ על השרוול, ומסביב למחנה שמרו עלינו חיילים הונגרים. אבל העבודה כבר לא היה, וגם אוכל לא היה.
ולשם הגעת לדרך? כי אפשר היה להביא גם אוכל עם הרכבות, כי הפסי רכבת היו מפצצות, הרסו הכל. והיה שם רעב נוראי, והיינו צריכים, אני ועוד רוסי אחד, יחד היינו הולכים לגנוב תפוחי אדמה, כי מתחת לחדר, למטבח, היה בכל מקום מרתף. המרתפים האלה היו נשארו תפוחי אדמה. מי שלא הלך, בדרך כלל רוסים, למדתי יחד עם הרוסים, הייתי הולך, סוגר לי פה את המכנס, מכניס דרך כאן את תפוחי אדמה, ואחר כך היינו באים ומושלים. זה החזיק אותנו בחיים, עד שקיבלתי שלשול, עד שהתחילו לבוא האנגלים, נכנסו האנגלים. מתי נכנסו האנגלים? מתי שוחררת? באיזה תאריך? ברגן בלסן. זה יכול היה להיות... אמרתי 44. אנחנו ב-45 הרי הגענו לברגן בלסן. ב-19 לינואר 45 עזבנו את בונה. 19 לינואר 45, והדרך של... בדור היינו זמן קצר מאוד, כי הם שחררו את זה והעביר אותנו לברגן בלסן. ברגן בלסן שוחררה אחר כך על ידי האנגלים. אז בברגן בלסן היינו זמן קצר, האנשים היו שם הרבה זמן, אבל אני קיבלתי שם שלשול, כי אכלתי הרבה שוויינן, איך קוראים לזה, השוויינן פט? שומן חזיר. שומן חזיר, במקום מנה אחת, נתתי בשביל המנה השנייה עוד חתיכת לחם, ואכלתי שתי מנות וקיבלתי שלשול, ואי אפשר היה, לא יכולתי לצאת מזה. והעבירו אותי ל... טוב, חיים, העבירו אותך, לבסוף שוחררת. למחנה ציווילי, לא רחוק מברגן בלסן, ושם כל השמורה הייתה גרמנית, פולנית, אבל אזרחים, לא אסירים, ושם הכניסו אותנו לחדר, ונתנו לנו אוכל דיאטי כדי שנצא מזה. משם יצאנו מהמחנה הזה כשברינו, אני ועוד חבר, והלכנו בכיוון להגיע לפולניה. הוא היה לוג'אי ואני פלוינסקאי, אבל הדרך היא אותה דרך. עברנו עד הגבול הצ'כי, נכנסנו לצ'כיה, הגענו אמנם תפסו אותנו ליד הגבול, אבל נתנו לנו לעבור. ועברנו, אני זוכר, בפראג, ובפראג גנב לנו את כל הציוד שלנו. אתה חזרת לפלונסק אחרי המלחמה? וחזרתי דרך כל פולניה, נסעתי ללוז' ומלוז' נסעתי לפלונסק, כי ידעתי שהבת דודה שלי הצעירה הייתה בבירקנאו, והיא הייתה גם כן קומנדה, עבדה בקנדה. זה היה הקומנדה הכי טוב, שם הם... חיפשו בכל הדברים שאנשים הוציאו, חיפשו את הדברי ערך, הזהב, הברילנטים וכל זה, זה היה מקום שהיה להם אוכל מעל הראש וכל... ואני ידעתי שיש סיכוי של... שהיא נשארה בחיים. ובאמת הגעתי לפלוינסק ואני מסתובב, ואני רואה רק פולנים מסתובבים. פתאום אני ניגש לפולני אחד שנראה לי כיהודי, ואני אומר, שואל אותו, אין פה יהודים? הנה אומר, שם בפינה יש משפחה יהודית. ובאמת היה, וזה היה מפקד שלי בביתר פעם, אותו החביאו הפולנים, החזיק אותו עבור תשלום כנראה, והוא היה מחובה באיזשהו מרתיב במשך כל המלחמה. והוא חזר ואמר לי, הנה שושנה ישנה מאחורי הגשר בפלוינסק. יש בית מיוחד שבנו, ושם ישנם מספר יהודים. ובאמת הגעתי שם, היו איזה שלוש בנות
חמישה גברים, והם שם היו, והיו מקבלים אוכל מה... ומי זאת השושנה שהוא אמר, הנה שושנה? מי זו הייתה? זה הבת דודה שלי, ששנינו ישנם, שנינו בארץ. כן. מאז לא עזבת אותה. ואיתה אחר כך נסעתי חזרה לגרמניה, לגרמניה, והיינו במרבורג. במרבורג גרנו בתור ציביל, ציביל אזרחים, במשפחה, גרנו שמה, עד שיום אחד, אני, ועבדתי אצל האמריקאים, הרי הייתי צריך משהו להביא, עבדתי אצל הצבא האמריקאים במטבח. הייתי קולף להם תפוחים, מגיש להם אוכל בזמן החלוקה, ומזה היה לנו אוכל. והיא הייתה בבית, היא עבדה גם כן קצת ברוטן קרויץ בהתחלה. מי? שושנה? שושנה. אני בא הביתה, אני רואה חייל אנגלי עומד אצלנו בגרמניה, אני מסתכל, רבונו של עולם, שמואל מילי, חייל, חייל ישראלי. מי? שמואל? שמואל מאירי. הבעל, הבעל של בת דודה של שושנה, שהם שניים בארץ. כי אשתו הייתה גם כן בצבא, בצבא הבריגדה, היא הייתה במצרים. אני ראיתי תמונה בתור חיילת שנוסעת על סוס. והם שניים, שניים היו פה, הוא כבר נפטר, אבל היא עוד ישנה. אז אני אומר, איך זה יכול להיות? איך זה חייל בריטי, ולא שאלת אותנו בכלל למה לקחת את כל הדברים שלנו. אז הוא הסביר, אין לך מה לשאול, אתם נוסעים לארץ ישראל, בלי לשאול שום דבר. והוא, היות ואני עוד לא חזרתי מעבודה, אז הוא הרס את כל הדברים שלנו, יחד עם שושנה, בת דודה שלי, הרסו את זה. ואחר כך נסענו למחרת לבת נועם. בת נועם? כן. ושם אספו, התחילו להגיע טרנספורטים של כל מיני נוער, כולל אשתי לבת נועם. הם באו, הם באו ממקומות אחרים, אנחנו באנו מגרמניה. הם באו מפולניה והגיעו עד לשם, עד שאספו מספר מסוים של... אז החליטו לנסוע, להביא אותנו בדרך לישראל. אז שוב פעם עברנו, לא יודע, נדמה לה, הנה איזה יומיים בברגן-בלזן, סתם עברנו. בברגן-בלזן עברנו להולנד. מה זה המקום הזה שהזכרת, בת נועם? אמרת כעת בת נועם, נכון? כן. שמעתי טוב, מה זה? זה עיירה סתם, סתם עיירה. זה שמה? כן, בת נועם, נכון בת יער? טוב, רשום נמשיך. רשום. כן, תמשיך ותגע. ומשם, עם רכבת, נסענו לגבול ההולנדי. בלילה עברנו את הגבול בהשגחת של שומרים יהודים בבריגדה. עברנו את הגבול ואחר כך הביאו אותנו מהולנד. הולנד לא ראו אותנו כמעט בכלל. כולם, רובם היו רבושים בבגדים של צבא אנגלי, בכניסה למכונית, בארגז, שחשבו ששם היו צעירים ובלי בגדים, והעבירו אותנו לבלגיה. בלגיה הם רכשו מקום שקראו לו שאטו דה בונה. ושאטו דה בונה זה היה בכפר עם, עם, עם בית כמו ארמון ועוד בית, ושם הביאו את כל הקבוצה והגיעו כמה חיילים מהבריגדה שניהלו את כל העסק הזה. ושם החזיקו אותנו שוב פעם, אני חושב, איזה חודשיים, חודשיים ימים. זה כבר היה ב-45. שם החזיקו אותנו איזה חודשיים ימים. אז הביאו אותנו למרסל. מרסל היה גם כמחנה של עקורים. עד שהגיעה האונייה, על יד מרסל יש טולון. טולון? טולון. מרסל הם פחדו לעלות אותנו, אז האונייה הזאת באה מחוץ לנמל וחיכתה שם, ושם עלינו כל האנשים מלא על האונייה הזאת, והאונייה הזאת אחר כך יצאה לים, זה בים התיכון, והאונייה הזאת הביאה אותנו לחיפה. לפני חיפה תפסו אותנו הבריטים, ואז הרי לא נתנו לכנס, היה...